שלום לכל החמודים והחמודות של הגן. כאן יפעת. אני מאוד מתגעגעת אליכם. המון זמן לא נפגשנו. ואני מאוד מקווה שניפגש בקרוב. היום יום חמישי ומחר יום שישי. ומתכוננים לשבת. אז לכבוד שבת הכנתי לכם ציור נחמד לשבת. כתוב כאן שבת שלום מיפעת. ציירתי קשת בענן. גם אתם מוזמנים לצייר ציור נחמד לשבת ולשתף אותי ואת הגננות. בינתיים, עד שניפגש, אני מאחלת לכם שבת שלום והמון נשיקות באוויר עד שניפגש.